כן, ופה בווקי סטריט, בווקי סטריט, פה בפתאיה, בווקי סטריט, משהו ממש מדהים. פה במדרך הוא בווקי סטריט עצמו, מין מופע כזה של מופע רחוב, פשוט הבודה הזה שכאן ממולכם, הוא יושב באוויר, שימו לב, הוא יושב באוויר, אתם רואים? זה פשוט מדהים הדבר הזה, ומלא מלא מלא אנשים עומדים מסביב ומסתכלים עליו. והנה הבחורה כאן עוברת, עוברת, מצביעה מעל הראש שלו, שהוא לא תפוס בכלום, וגם מתחת לרגליים, היא מעבירה, מעבירה את הידיים, אין כלום, פשוט אין כלום. ומלא אנשים עומדים ומסתכלים עליו. כמו שאתם רואים, באוויר. פשוט מדהים. כל אחד עובר, כל סקרן, מסתכל. איך זה יכול להיות שהוא, הבודה הזה, יושב לו באוויר? זה יכול להיות רק כאן, בפתאיה, במקום הזה. צד ימין שלו יש מטאטא שתלוי לו על הברכיים, חוץ מזה אין שום דבר. מלא אנשים סקרנים לראות איך זה יכול להיות הדבר הזה, כולם מסתקרנים. ואני עכשיו הולך להתקרב עם המצלמה ולראות אם יש פה איזה חוט. אין פה שום חוט, אתם רואים? אין כלום. לא מעל הראש, לא מתחת לראש. פשוט מדהים הדבר הזה. זהו. אז אנחנו ככה נחשוב איך הוא עשה את זה. נשאר לנו רק לחשוב בינתיים. איך הוא עשה את זה. כאן, בווקי סטריט, בפתאיה. 9 2012.